להקשיב לנו, שזה כיף, זה מגניב. והומן ג'יימס! יא יא יא. טוב, לא הופענו מלא זמן, כי כזה הייתה מלחמה בחוץ, והיה כזה קצת מאתגר, אבל עכשיו אנחנו we're alive and kicking, baby. השיר הבא נקרא Teenage Moms, ועצב את הסינגל השני שלנו, ובאיזשהו קטע מוזר, הוא השיר הכי מושר בפיליפינים. הפיליפינים ממש מתאים על השיר, ויש מצב שאנחנו כאילו כוכבים עכשיו במנילה או משהו. אז אם אתם בפיליפינים, קחו איתכם סטיקר שיש בכניסה, וראיתם קבלו איזה טובות הנאה או משהו. שבע נקרא Teenage Moms.